כל מה שאנחנו רוצים זה לא לדבר על מה שהיה, אלא לשמח, לחבק, להתאחד. זאת הרוח של מכבי. מעט שיכולנו לעשות זה להביא אתכם לכאן, לנסות ולשמח את לבכם ולהודיע לכם שמועדון הכדורסל מכבי תל אביב תמיד איתכם בכל רגע, בכל מקום. לראות קצת חיוך על הילדים האלו שהם הגיבורים היום, זה מחמם את הלב ועושה הכל, ואנחנו איתם, והלוואי שיהיו חזקים, והלב שלנו איתם. I hope that we were able to make them, you know, feel, make them feel better like they made us feel today. Gives me some hope, seeing kind of the resilience and how the Israeli people come together. It's something that gives me hope for the future.